הולכים להכין היום מתכון של ריזוטו. מתכון שבעיניי מאוד נוח להכין. זה אורז דביק, שמוציאים את העמילן החוצה. בדרך כלל באורז סוגרים את המכסה ולא נוגעים בו רק שיצא אחד-אחד. פה בדיוק ההפך. זאת אומרת, איכשהו תמיד יצליח לכם. זה, לארוז זה תמיד קל, אבל זה יוצא טעים. אז ככה, קודם כל אני מחמם סיר שיהיה לי נוח מאוד להרבב את הכל, שיהיה רחב, שהחום יתחלק לו בצורה שווה, אני רוצה שהמרש נושא שיהיה בריא. בוקר טוב, בוקר טוב. הנה הקלובית של הדבר עכשיו. עביד, עביד. הנה העולם, עכשיו אתה כתבו את זה, וחיית אימא על הבוקר, כתבו את זה על הבוקר. בוקר טוב, מה שאתה אומר, שבת לך, את מרגישה. מה נשמע? ברוך השם, תגענו, הנה הוא שם, אני אגיד לו. תגידו שיבוא. כן, כן, אחלה יום שלך, סגל. זוכרת את השכן שלנו במסעדה הישנה? הייתי אצלו. תודה רבה לך. יום טוב נשמע, אחלה יום, אוהבים אתכם שם. יום טוב לכולם, הנה על העולם. אבל תן לי איזה הנה על העולם אחד, הלכת בלי הנה על העולם. אמרתי הנה על העולם, אני פה. להתראות נשמה. ריזוטו מתחיל תמיד עם בצל אשקלוני שלוץ, אבל פחות נוח לקלוף אותו, והוא גם קצת יותר יקר. אני עובד עם בצל אדום במקרה הזה. מה ההבדל בין אדום ללבן? האדום יותר מתקתק. שמן זית, 4 כפות, ובצל אדום. עכשיו אני לוקח את הכרובית, ועם הסכין, רק צריך להיזהר, סכין הזו מאוד חדה. דבר נוסף שאני רוצה, זה לקחת פטריות טריות, ולוקח את הפטריות ואני חותך אותן באמצע חתיכות מאוד גדולות, גסות. עכשיו, נייר אפייה. שום טרי. אני לוקח צלים, לבנים במקרה הזה, שמן זית בנדיבות, מעל הכל. מחווים לי בגריסה גסה את הפלפלייה. בצל, בצל. בשומר או בצל? בצל. אבל גם שומר הולך מעולה. מכוון לי גם את הפלפל לגריסה גסה. איזה יופי. עכשיו, אני מניח כאן פטריות טריות. לוקח רדיד נייר אלומיניום. שהוא יהיה עבה, שלא ייקרע לי, שיהיה נוח, ומכניס את זה לתנור. עכשיו כך, ברגע שאני רואה את הבצל שהוא מוזהב, אני לוקח אורז קצר, עגול קוראים לזה. האורז הזה יש בו יותר עמילן, והוא יהיה עוד יותר דביק, זה מה שאני רוצה, אני מזכיר לכם. לוקח שקית אחת, קילוגרם, זה כבר שטוף, נקי, מסודר. אתם יודעים, האיטלקים דוגלים בחומרי גלם, אז גם אני, תעבדו עם ריזוטו מעולה, תעבדו עם בצל טרי. ואם באורז רגיל אנחנו מוסיפים את כל המים במכה אחת, בפעם אחת, בריזוטו, כל פעם אנחנו מוסיפים קצת, נותנים לאורז לספוח את המים, ככה. ומערבבים. מה קורה עם הירקות? נפרדים מהנייר אפייה. עכשיו מתחילים לתת להם צבע. זהו, הם כבר מוכנים, גם הכרובית וגם הבצל וגם הפטריות, עכשיו לתת להם צבע. אני חוזר לריזוטו שלנו. זהו, האורז כבר ספח את הנוזלים שלו. מה שאני עושה עכשיו, אני לוקח שמנת מתוקה, ורגע לפני, מעט יין לבן, מרתיח את הכל. שמנת מתוקה. שמנת מתוקה. עכשיו, אגוז מוסקת. אורגנו טרי. אוקיי, עכשיו לוקח קו קדושה של חמאה. חמאה הולנדית, אמיתית. אני
מערבב את החמאה בריזוטו, בזיליקום טרי. ראיתם? זה לא גד, תחזירו את זה. ו... אמרתי להם שלא. גבינת פרמיז'אן. מלא מלא גבינת פרמיז'אן, זהו. מכבה את האש ומתחיל להמיס. רואה את המרקם הזה? ממש קצת עיסתי אפילו. עכשיו, אני מניח את האורז למטה, במרכז. עכשיו, מניח פטריה, כרובית שהיה בדבי, ממש מכסה את האורז בירקות האפויים, בזיליקום. קצת ככה, כמה פרחים יפים. נעימה! כן, נשמה. בבקשה. כמה זמן אתם חברות? 19 שנה. לשוק אתם הולכות ביחד לפעמים? הולכים בשוק, למה לא? כן? אנחנו לא אמהות. שוק עזה, אתה ידעת? שוק עזה? כן. תסבירו. המקום הזה שאתה נמצא בו הוא שוק עזה. ככה זה נקרא. לא, לא, לא. שוק עזה, שוק עזה? לא, שוק עזה זה איפה? איפה שהפרחים למטה? כאן נשאר, כן, אני יודע. זה שצועק, איך קוראים לו? אה, עינה לעולם? אוקיי, ימינה. זה שצועק עינה לעולם. זה שמאלה, זה שוק עזה. שוק עזה? כן. שמחתי לדבר איתכם ויותר לבשל לכם.